בוקר טוב, תודה על ההזמנה. פה אני לא בכובע האקדמי שלי, או לפחות אני אדבר לא בכובע האקדמי שלי, אלא בכובע יותר של כלכלן. כמובן, כשאתה מדבר אחרי מנו, והוא גם כלכלן, אז הוא אומר את 90% ממה שאתה רצית להגיד. מנו, פעם הבאה אנחנו מתאמים. ודרך אגב, כשאתה בכיתה א', אתה יכול גם לעבור בית ספר. רציתי גם לציין שנמצאים איתנו, בנוסף לאנשים שצוינו על ידי המנחה, שנמצאים איתנו גם מנכ"ל משרד המדע, מר עידו שריר, וגם מדענית ראשית של המשרד, פרופסור נורית ירמיה, שגם נמצאים איתנו. אוקיי, אז אני רוצה לדבר בתור ממש ראייה 30,000 רגל על העולם הרבה יותר רחב שבו מערכת ההשכלה הגבוהה היא חלק ממנו. והעולם הזה זה בעצם הון אנושי של מדינת ישראל, שלעומת כל מה שאנחנו אומרים על גז, גז הוא חלק מאוד מאוד קטן של האוצרות טבע שלנו. האוצר טבע שלנו, כפי שזה לא קלישה, זה בסופו של דבר המוחות שיושבים באנשים שנולדו בישראל, שבאים לישראל ושלא עוזבים את ישראל, ואנחנו תכף נדבר על זה. מה שרציתי לעשות זה לתת לכם כמה מגמות או אילוצים או תמונות מצב גם בעולם וגם בישראל שמאפיינים את העולם הזה של ההון האנושי, של הערך שלו שהוא מייצר, ואנחנו מייצרים את הערך יחד איתו, ומתוך זה לנסות לתת כמה דגישים על מה כיווני פעולה שאולי כממשלה אנחנו נצפה ממערכת ההשכלה הגבוהה. קודם כל, תוחלת החיים עולה בקצב כמעט קבוע ב-170 שנה האחרונות. זה אומר שגם בלי כל הטיפולים גנטיים ו-personalized medicine, הילדים שנכנסים היום לבית ספר, הם יחיו מעל 90 שנה. זה אומר שחלק מהחיים שלהם שהם יצטרכו לממן מתוך העבודה שלהם יהיה הרבה יותר ארוך. הם יצטרכו לעבוד יותר, להרוויח יותר ולחסוך יותר. כי זאת נקודה שהיא כלל עולמית, ואנחנו כבר רואים מדינות כמו יפן, שם אחוז האנשים מעל גיל 65 הוא מעל 25%. רק להשוואה, אנחנו ב-7.5%, יש לנו עוד זמן. אבל גם אנחנו נגיע לשם. ישנה עלייה דרמטית באי-וודאות בכל הקשור לשוק העבודה בעקבות בעצם זעזועים בטכנולוגים שבאים אלינו בגלים, שחלק מהם, האנשים במוסדות שלכם, הם בעצם הגורמים העיקריים לזה, שיכולת שלנו לאבד מידע ולאגור מידע בקצבים ובמהירויות הולכות וגדלות, שבעצם המנגנונים, מחשבים בעצם הולכים ומתחילים להחליף את תעשיות שלמות ואנשים, רבבות אנשים. ישנה מגמה שלישית באופן כללי בעולם, היא עלייה הולכת וגוברת על הון אנושי. במיוחד על הון אנושי מיומן. זה אומר שאנחנו צריכים להתחרות על האזרחים שלנו, ואני אחזור על זה. זאת אומרת, אנחנו כבר לא יכולים, אף מדינה, וגם אנחנו, לא יכולים להניח שהאנשים שנולדו פה, הם יישארו פה ויתרמו לכלכלה. זאת אומרת, זאת הנחה לא סבירה. אלה סוגיות הכלל עולמיות. במדינת ישראל יש לנו שלוש סוגיות נוספות שמאוד משפיעות על כל מה שאנחנו עושים, וזה מאוד רלוונטי אליכם. קודם כל, יש לנו כלכלה אולי הכי מוטה לכיוון מדע וטכנולוגיה מבחינת הכלכלה עצמה מכל מדינות בעולם. זה אומר, יש לזה דברים טובים, יש לזה גם אתגרים. א', אנחנו כל הזמן, אם אנחנו רוצים להמשיך את הצמיחה של הכלכלה הזאת, אנחנו כל הזמן צריכים להתחדש. זה לא פשוט. כשאתה נמצא באמצע החבורה ואתה רוצה להתחדש, אתה צריך לעשות את זה בקצב מסוים. כשאתה נמצא בהובלה של החבורה מבחינת ההשפעה של ההייטק והמדע על הכלכלה, אתה חייב לרוץ הרבה יותר מהר. דבר נוסף שנובע מזה זה אי שוויון מובנה. מה שקורה שחלק מהכלכלה שלנו ברח, במובן טוב של המילה, זה טוב שזה קרה, אבל התוצאה היא שכל שאר הכלכלה לא השיג אותו, חלק מהכלכלה בכלל נרדם בשמירה, ולכן זה יוצר אי שוויון מובנה, ועם השוויון הזה אנחנו צריכים להתמודד, כי לא נוכל לסבול אותו לאורך זמן.
נקודה שנייה, אנחנו כמדינת ישראל יש לנו מערכת הכשרה של הון אנושי מאוד מאוד מרוכזת בידי ממשלה. כל השרשרת הייצור כביכול של הון אנושי, מגן ילדים עד לבתי ספר וצבא והשכלה גבוהה והכשרות, הכל כמעט נמצא בממשלה. זה אומר שעל הממשלה יש אחריות לתאם את כל המערכת הזאת. והדבר השלישי שהוא מאוד ייחודי למדינת ישראל, שזה בגלל השירות הצבאי והחלקים של הזמן שהם לפני השירות ואחרי השירות, הזמן הממוצע, הגיל הממוצע של כניסה לשוק העבודה של אנשים שעוברים דרך המערכת להשכלה גבוהה הוא מאוד מאוד מאוחר יחסית לעולם. הדבר שקול לאובדן של כ-5 עד 7% מכוח העבודה שלנו. זה כאילו אתה בעצם לוקח מבחינת כמובן השפעה על התוצר. אם האנשים האלה היו עובדים ומתקדמים בזמנים, בזמן שהעמיתים שלהם בעולם עושים את זה, אנחנו היינו במקום הרבה יותר מתפתח, וזאת סוגיה מאוד מאוד משמעותית שאנחנו צריכים לתת עליה את הדעת. עכשיו בסיכום של ששת הסוגיות האלה, וסוגיה נוספת שמנו דיבר עליה, היא בעצם מקורות מוגבלים. תראו, מה שקרה בשש שנים האחרונות, שהתקציב של מערכת להשכלה גבוהה גדל בערך ב-30% ריאלית, זה היה תיקון, וצריך באמת לברך את השיתוף הזה של ות"ת ואגף התקציבים, ופה זה מנו ויוני רגב שנמצא פה באיזשהו מקום. זה לא היה מובן מאליו, א', זה היה משהו חד פעמי שמתובנות של ערבת המערכת בעשור לפני זה היה תיקון. המערכת לא תגדל בקצבים כאלה בהמשך, היא פשוט לא תוכל. ומנו דיבר על זה, אני לא אבזבז את זמנכם ולהגיד לכם את כל הצרכים, אבל פשוט שנה וחצי אחרי ועדת גרמן שישבנו על מערכת הבריאות, תאמינו לי, יש שם מחסורים כאלה שאנחנו נצטרך לממן אותם לעשור הקרוב באינטנסיביות רבה. זאת נקודה אחת, ואז צריך בעצם להתארגן ולהיות יותר יעילים ולראות מה אנחנו עושים במגבלות המשאבים האלה. ובהינתן שמשאב האנושי, אנחנו כמדינה, משאב האנושי זה משאב הכי גדול, אנחנו חייבים למקסם את הפוטנציאל, את התוצרת של המשאב האנושי עבור אותם פרטים, אותם אנשים שיש להם את המשאב הזה בגולגולת, עבור הקהילות שלהם ועבור המשק כולו. וזה מתחלק, ומנו דיבר על זה, על אלה, על ה-50% שעוברים דרך האקדמיה, פחות או יותר, ו-50% שלא עוברים דרך האקדמיה, תכף נדבר גם על זה. בגלל השינויים, ובגלל מצד אחד קריירות מאוד ארוכות, הקריירות לילדים ונכדים שלנו תהיינה הרבה יותר ארוכות מאשר שלנו, פשוט זה כורח המציאות. ועם שינויים דרסטיים שבאים מתוך טכנולוגיה, אנחנו מחויבים שהילדים האלה והארגונים והממשלה וכל המשק יהיו מאוד מאוד אדפטיביים. צריכים אנשים להיות מסוגלים להחליף את מקומות העבודה ולהחליף מקצועות. זה אומר שהסקילסט שאנחנו נותנים להם במערכת החינוך ובמערכת ההשכלה הגבוהה ובצבא חייב להשתנות, הוא חייב להיות שונה ממערכת שנתנה בעצם לבן אדם את המקצוע, ואז הוא ישב 35 שנה באותו מקום והצליח, עלה בדרגות וקיבל שעון זהב או איזושהי מדבקה לאוטו. הדבר הזה נגמר, הדבר הזה, ומה שיותר גרוע, שאנחנו לא יודעים לנבא איזה מקצועות ייעלמו. אנחנו יודעים שזה יכול להיעלם כמעט בכל תחום, גם בבלו קולר וגם בווייט קולר. מאוד חשוב לנו להתאים את המגוון המקצועות שיוצאות ממערכות הכשרה, גם ממערכת השכלה גבוהה בעיקר, אבל גם ממערכות הכשרה, למקצועות שיהיו דרושים ל-10-15 שנה בשוק. למה? כי אם אנחנו לא עושים את זה, ובחלקים של האקדמיה אנחנו לא עושים את זה, יש בעצם, הפוטנציאל של ההון האנושי לא ממוצע במלואו,
ויותר גרוע, חלק מהאנשים שלא מוצאים בדיעבד את המקום שלהם בשוק העבודה הישראלי, פשוט עוזבים את הארץ. אנחנו מאבדים הרבה מאוד הון אנושי החוץ. והדבר האחרון, שבגלל שממשלה היא כל כך, מרכזית, יש פה צורך בתיאום ובתכנון ובביצוע של הרבה מאוד גופים בתוך הממשלה ומחוץ לה, בתיאום מלא, ואנחנו לוקים בחסר עדיין. רציתי להציע כמה כיווני פעולה, כמובן כי חומר למחשבה. מנו דיבר על זה שהאקדמיה חייבת לתרום למשק ולהראות שהיא תורמת למשק. זה לא מספיק פשוט להגיד, תשמעו, אנחנו מאוד מאוד תורמים למשק, לכן אנחנו צריכים להיות ממומנים. זה צריך להיות תהליך שהוא כל הזמן, זה ברנד ניים. זה כמו שבונים את קוקה קולה, צריך לבנות את הברנד ניים של האקדמיה כגורם תורם לכל אזרח בישראל. זה חייב להיעשות כל הזמן, וישנה חשיבות לכך, וזה חייב להיות גם בתחום המו"פ והחדשנות, וגם, והרבה מאוד נעשה, ובאמת יש על מה לברך, אבל הרבה יותר אפשר להוסיף, וגם פיתוח עובדים משכילים בתחומים שהמשק צריך. ופה יש כמה נקודות. אחד, זה נושא של יעילות של המערכת. יעילות של המערכת זה לאו דווקא שכר לבן אדם כזה או אחר. יעילות של המערכת זה בראש ובראשונה לשאול את השאלה, כמה מחלקות מחקר בתחום כלכלה, אני אקח את התחום שלי, מדינת ישראל מסוגלת לתחזק. ואני אדגש פה על מילה מצוינות. כי למחקר אנחנו לא צריכים מחלקות לא מצוינות. אנחנו באמת לא צריכים. זה כולל גם מחלקות לפיזיקה וגם מחלקות לפילוסופיה. לקחתי את כל שלושת התחומים וגם בתי ספר מקצועיים. שאלה היא כמה אנחנו יכולים לתחזק בהינתן מגבלת מקורות, ושאלה שנייה, כמה אנחנו צריכים. ושאלה הזאת היא כואבת. לכל אחד מכם היא כואבת, אבל ברמת המשק וברמת מערכת ההשכלה הגבוהה, אם אנחנו לא נאגם משאבים בחומש הקרוב ונתחיל לאגם אותם, להפוך את זה למחלקות מצוינות, ויש הרבה שיטות לעשות את זה, אנחנו פשוט נידרדר, כי אנחנו לא נוכל להתחרות עם העולם. האייקור היה ניסיון לעשות את זה, לפי דעתי הוא לא הלך מספיק רחוק, אבל אני חושב שזה הכיוון הוא לשם. דבר שני שאנחנו כן נצטרך לעשות זה להתאים עוד יותר את המודל התקצוב להוראה, אני לא מדבר עכשיו למחקר, אני מדבר להוראה, לצרכים של המשק. היה שיתוף פעולה מאוד פורה בין הגופים, הממשלה וות"ת נרתמה לנושא הזה ושינתה תוך כדי תנועה את המודל התקצוב, כאשר התברר לנו שאנחנו נמצאים במחסור של מהנדסים גם בתוכנה וגם בחומרה, לפני 3 שנים שכתבנו את הדוח יחד עם כולם, ותוך כדי תנועה ממש התחילה העבודה, אבל אני חושב שאנחנו נצטרך לעשות את זה יותר טוב ויותר בזמן אמת. זאת אומרת שצריכים להיות מדדים, פידבק, מה המשק יצטרך ב5-10 שנים הקרובות, וזה צריך להיות מבוטא במה יוצא משערי ההשכלה הגבוהה. דבר נוסף זה בעצם מערכת ההשכלה הגבוהה, ומנו עוד פעם דיבר על זה, חייבת להגדיל את ההכנסות שלה. ויש מספר, מעבר להכנסות שלה ממערכת הציבורית, שהן מאוד וולטיליים ויש תחרות מאוד גדולה. צריך לייצר איזשהו בסיס של הכנסות. דרך אגב, במערכת הבריאות, להשוואה, אחד ההמלצות של OECD למשל, זה להכניס למערכת הבריאות מקורות מימון עצמאיים, שהם לא תלויים בממשלה, כי המקורות של הממשלה הם מאוד מאוד תנודתיים, כי יש תחרות מאוד גדולה וזה תלוי מצב פוליטי. וזאת הייתה אחד הסיבות שאנחנו למשל המלצנו על איזה שהם כיוונים של הכנסה רפואה פרטית לתוך מערכת ציבורית, ודרך אגב אפשר היה לעשות את זה מאוד מאוד מדוד ולטובת המטופל הציבורי דווקא. אותו דבר עובד גם במערכת ההשכלה. עוד פעם, אתם מתחרים על אותה עוגה תקציבית שהיא מושפעת מאוד
אם יש לנו צוק איתן, אנחנו צריכים לקצץ בכל שאר המערכות, אנחנו, אין לנו ברירה. ומערכות נוספות מתחרות על המשאבים. לכן לבנות בייס של מעבר לתרומות שזה נעשה, אני רואה שני כיוונים לפחות. אחד זה פעילות בחול, לאקדמיה הישראלית בחול יש שם מאוד טוב, במיוחד אני בתור ראש של הטאסק פורס לנושא סין, אני רואה את ההתעניינות של הסינים במערכת ההשכלה הגבוהה, ויש כבר כמה הצלחות מאוד משמעותיות. והמקור השני הוא שכר לימוד. אנחנו צריכים בסופו של דבר לשאול את השאלה, האם אנחנו רוצים לסבסד את שכר לימוד כממשלה, ופה השאלה היא יותר לממשלה מאשר למערכת השכלה גבוהה, אבל מערכת השכלה גבוהה יכולה לתת תמיכה לזה, שלמשל בואו נשאל את השאלה האם בתי ספר מקצועיים, כמו לי קל לדבר בבית ספר למנהל עסקים, או בית ספר לרפואה, או בית ספר למשפטים, או לימודי חשבונאות, למה המדינה צריכה לסבסד אותם בזמן הלימודים? אם המדינה במקרה מסוים צריכה, לא בטוח שמדינה סובלת במחסור בעורכי דין או בבוגרי מנהל עסקים, אבל מדינה כן סובלת במחסור ברופאים, בגלל שהרופאים שבאו עם העלייה מברית המועצות מתחילים לפרוש, ואנחנו לא מייצרים מספיק, לא מכינים מספיק רופאים. אז נשאלת השאלה, אבל עדיין, למה אנחנו צריכים לסבסד להם את הלימודים? אם אנחנו רוצים רופאים, אנחנו יכולים לסבסד להם את ההעסקה שלהם כרופאים, ולתת להם, הלוואות, ואכן, גם אגף התקציבים וגם ות"ת ניסו לעשות את זה עם הסיבוב הקודם, עם איגודי הסטודנטים. אני חושב שבתור משלמי המיסים העתידיים של כל החיים שלהם, איגודי הסטודנטים עושים טעות מרה, שהם לא תומכים בהעלאת שכר לימוד מחד, ומתן הלוואות מאוד מאוד גדולות שיקלו עליהם את הלימודים ואולי לא יאפשרו להם לא לעבוד. זה ישפר את המצב של כולנו, במיוחד שלהם. נושא באותו תחום, אני חושב שאימוץ של חדשנות טכנולוגית כשיפור של ההנגשה ואיכות של ההוראה וגם הורדת העלויות הוא מחויב. ופה אני מצטרף למנו שוב להגיד שרבותיי, אנחנו יכולים להיות בהובלה של התהליך הזה או שאנחנו יכולים להיגרר כאן. אם אנחנו ניגרר, אנחנו בסופו של דבר נמצא את עצמנו שהסטודנטים שלנו ילמדו קורסים בהרווארד ואנחנו נהיה אני לא רוצה להגיד איפה אנחנו נהיה. דרך אגב, הדבר הזה הוא לא משהו קצת nice to have. לפי דעתנו, ואני פה עומד בתור מישהי, בעצם אנחנו כמועצה לאומית לכלכלה יזמה בסקירה אסטרטגית של ממשלת ישראל, אחד מהשישה תחומים שבחרנו זה ישראל דיגיטלית. ישראל דיגיטלית שבעקבות כך, ובאמת בראייה מערכתית של יוני רגב ואנשיו באגף התקציבים, הוקם גוף במשרד ראש הממשלה שתומך ומסבסד את המעבר של כל מערכי הכשרה ולימודים לפלטפורמות דיגיטליות. יש לו תקציב משמעותי ויש שם אנשים שיודעים איך לעבוד עם טכנולוגיה ויכולים מאוד לעזור. זאת אומרת, הממשלה מבחינתה היא רוצה ומוכנה לשים על זה תקציבים. מה שנשאר זה בעצם היענות מהגופים כמו מערכת להשכלה גבוהה, כמו מערכת החינוך, כמו מערכת הכשרות. הנגשה של הקורסים היא מאוד מאוד חשובה, אבל מעבר לכך הטכנולוגיה כאן יכולה לשנות לגמרי את המודל של ההשכלה הגבוהה. הוא יעלים מוסדות, הטכנולוגיה תעלים מוסדות, היא תהפוך למוסדות שמחקרים יתמקד הרבה יותר במחקר ובהוראה הרבה יותר פרטנית. לפי דעתי, כל ההוראה שהיא בעצם העברה של ידע די סטנדרטי מדור לדור, יעבור לפלטפורמות דיגיטליות, באיכות יותר גבוהה, בהנגשה יותר גבוהה ובעלויות זניחות. זאת אומרת, אנחנו יכולים להיות
להגיב לזה, או שאנחנו יכולים להוביל את המהפכה הזאת בעולם. יש לנו את היכולת לעשות את זה, הממשלה מוכנה לשים על זה משאבים, זה אצלכם. והדבר האחרון שרציתי להגיד, שני דברים אחרונים, אחד זה נושא של הזמן. בגלל שאנשינו, האנשים הצעירים שלנו נכנסים לכוח עבודה כל כך מאוחר, יש חשיבות מאוד גדולה לניצול של כל זמן שיש להם להשכלה ולהכנה שלהם לשוק העבודה כמה שיותר מהר. אנחנו בגלל זה, כשחגית הייתה הנשיאה של אוניברסיטה פתוחה, פיתחנו קונספט של אקדמיה בגיל תיכון, כמועצה וכמשרד החינוך וכאוניברסיטה פתוחה. אנחנו השקנו את זה לפני 3 שנים בכוונה שילד בכיתה 10, שבערך משקיע 3 שנים הבאות שלו כדי להוכיח שהוא או היא יכולים ללכת לאוניברסיטה, במקום לעשות את זה ילך לאוניברסיטה או תלך לאוניברסיטה בכיתה י'. זה פעם ראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל שיש תחליף לבגרות. נכון להיום יש טבלת המרה של קורסים אקדמיים במקום בגרות. זאת אומרת, ילדים כבר לא צריכים לעשות גם בגרות וגם ללמוד. זה עשוי להביא לאלפי אנשים לתוך אקדמיה בגיל תיכון. עד היום זה לא קרה, יש מאות אנשים, כן, אני כבר מסיים, יש מאות אנשים, אנחנו הרחבנו את זה עכשיו לכל האוניברסיטאות, כל האוניברסיטאות שמוכנות לאקרדיטציה של קורסים ביניהם, יכולים לעשות את זה בסביבה שלהם, אנחנו מאוד מאוד ממליצים לעשות את זה, ולעשות את זה על פלטפורמות דיגיטליות. עוד פעם, הנגשה זה לא חייב להיות ילד בכפר ערבי במשולש, יכול ללמוד בטכניון בלי לעזוב את הבית שלו כל הזמן. פעם בשבוע, שבועיים לבוא לטכניון. ודבר אחרון, מנו עוד פעם אמר את זה, 50% מהאוכלוסייה עוברים דרך המוסדות שלכם, 50% מהאוכלוסייה לא. וה-50% מהאוכלוסייה, אם אנחנו משווים אותנו מול ה-OECD, התשואה של השכלה גבוהה לעומת רק תיכון בישראל היא בדיוק בממוצע של ה-OECD. זאת אומרת, אנחנו כנראה עובדים לא רע. אנחנו יכולים לעשות את זה הרבה יותר טוב. זה לא אומר שום דבר, כי זה חצי מהמדינות הם עדיין מעלינו. אבל בצד השני, ב-50% האלה שלא עוברים את המערכת ההשכלה הגבוהה, התשואה להשכלה שלהם היא כמעט הכי נמוכה ב-OECD, בין הנמוכות. זאת אומרת, המערכת הזאת היא פשוט לא עובדת. ואני חושב שהאחות הגדולה שלה, שמיוצגת פה, יכולה לעשות רבות כדי להוסיף לפריון ולמימוש של פוטנציאל של, כל אותם 50% מהאוכלוסייה, ותוך כדי זה גם ליצור מצב שבו יהיה ברור לכל עם ישראל מה הערך של ההשכלה הגבוהה עבורו. תודה רבה.